זוהי ומקס החברים הכי טובים, עם ג'ימבו וסני מרציעים משחקים, מתייפלי ומונדו מהם נטרפים, העולם של מיקמה כולם משוחעים. ידיעה משמחת למעריצי הסדרה מקמקים חסרי מנוח. הרמיק בריידן, הכוכב הצעיר המגלם בסדרה את מוק, עומד להגיע לביקור במקמק סיטי. הרמיק, הידוע בבלוריתו השופעת, יגיע למיק קפה על מנת להצטלם עם מעריציו לכבוד צאת ספרו החדש והחושפני, אליל חסר מנוח. מילה שלי, הספר הכי טוב שקראתי. הרמיק בריידן, כאן, במקמק סיטי. מונדו, מה יש לך? מונדו! מונדו? מוקית, אתה אחת והיחידה. נו באמת, איזה שטויות. היי, תראו, זה מוק. אולי גם אנחנו נצטלם איתו? סתם בשביל הצחוקים. קול, הקרבולת הזאת פשוט סותרת את כל חוקי הפיזיקה. בשביל מה להצטלם איתו? סתם שחקן בסדרת טלוויזיה טיפשית. היי, אפשר להצטלם איתך? כן, אבל מהר, יש לי עוד מעריצים בתור. רגע! מה איתך, קטנטונת? קטנטונת? אחר כך תאכלי את הלב שאין לך תמונה איתי. זה בסדר, אני אתגבר. יש לך הזדמנות של פעם בחיים להצטלם עם הכוכב שאת מעריצה. מעריצה? אני לא מעריצה אותך, אתה לא קולט? מה? לא מעריצה? קול. טוב, הלכנו? סביר להניח שכן. מה? היי, עכשיו תורי! עכשיו תורי! הרמיק בריידן! אני כל כך נרגש לראות אותך! שמי מונדו, ואני המעריץ מספר 1 שלך! היא לא מעריצה אותי! מה? היא לא מעריצה אותי! מי? זאת! זוהי? זוהי! אין גבול לחוצפה של הנוער בימינו! הכל נהרס! לא, אסור שיראו אותי ככה! מספיק עם הצילומים! תסתלקו מפה! תסתלקו כולם! הרמיק צריך להיות לבד! החוצה! קישטה! ואז היא אמרה שהיא לא מעריצה אותי. ניסית לנפנף בבלורית? כן, זה לא עזר. לב של קרח! מונדו, איך גורמים למישהי להריץ אותך? אתה שואל אותי? הרי אתה נערץ מבינינו. כן, אבל זה תמיד קורה לבד, אני לא צריך להתאמץ בשביל זה. אני יודע! מה אתה יודע? מקמקים חסרי מנוח, פרק 983! מה? כשחיזרת אחרי מיקית! אתה לא זוכר? לא. כשמוקס, חברך הטוב, לחש לך באוזן את המילים שבעזרתן אפשרת את ליבה! אז? מה אז? תעשה אותו דבר עם זוהי! אויש, רעיון פנטסטי. מונדו, אתה גאון. רגע, איפה אני אמצא חבר טוב כזה שילחש לי מה להגיד לה? זוהי, צאי רגע החוצה. אתה? מה אתה עושה פה? רציתי לדבר איתך. על מה? מהרגע הראשון ראיתי שיש בך משהו שונה מכל שאר המקמקים. המשהו הזה קסם לי המשהו הזה קסם לי הרעיד מיתר בלבבי. והרעיד מיתר בלבבי. תני לי הזדמנות להכיר לך את... הרמיק בריידן האמיתי. אני נותנת לך הזדמנות להכיר בזה שאתה לא מעניין אותי. מונדו, זה לא עובד! היא עדיין לא מעריצה אותי! יש לי רעיון! איזה רעיון? תצטרך לעזוב אותי! היי! תחזיק! מה אני אמור לעשות עם היצור המגעיל הזה? סמוך עליי! זוהי!
זוהי! מה אתה רוצה? זה מקרה חירום. מצאתי את היצור חסר הישע הזה מאולף! איך זה קרה לו? מסכן. אין לי מושג. את חייבת לעזור לי להחיות אותו! אני באה. מצוין! אני אלחץ לו על הבטן ואתה תתחיל להנשים. קדימה. מה? הוא זז! הוא זז! וואו, איזה חמוד. כל הכבוד, הרמיק. אני רק ביצעתי את חובתי. עכשיו תחייך ותנפנף בבלורית. בינגו! אל הגברת מיקיאוולי מאת מונדו. לאחר שנים רבות ופוריות בהן שימשתי כעוזרך האישי והנאמן, אני מודיע על התפטרותי לאלתר. מונדו, מה זו הבדיחה הזו? זו לא בדיחה, גברתי. ההתפטרות לא מתקבלת. לך, קפוץ, תכין לי ארוחת צהריים. אין לי זמן, גברתי. אני ממהר לעבודה החדשה שלי. מה זה? מוניתי להיות החבר הרשמי של הרמיק בריידן. חבר של הרמיק בריידן? הייתי שמח להסביר לך, אבל השעון מתקתק והרמיק זקוק לי. שרץ, תסתלק מפה. מי צריך אותך בכלל? אתה לא יכול לעשות לי את זה, מונדו. אל תשאיר אותי לבד. מונדו והרמיק בריידן? אני חייבת לברר מה קורה שם. מה? זוהי והרמיק בריידן? תיזהר! תיזהר אתה! סני, ג'ימבו, אנחנו חייבים ללכת למי-קפה עכשיו. הרמיק בריידן לקח את זוהי לשם. באמת? קול. אנחנו חייבים לעצור אותו. וואו, כן. למה? ג'ימבו, אני מזהה אצל מקס תגובה פסיכו-קלינית שגרמה לאגו להשתלט באופן תת-מודע על הסופר-אגו. מה? מקס מקנה. מה פתאום? אני בכלל לא מקנה. את מבינה, זוהי? ההשתתפות בסדרה היא רק אמצעי כדי להגשים את שאיפותיי האמיתיות. להרוויח מספיק כסף כדי לתרום ולעזור. לעניים, זקנים ומינימיקים. וואו, לא חשבתי שאני אשמע את זה ממך. אני לא מאמין בדיבורים. אני מאמין בעשייה. בשביל זה הוא לקח אותו? בשביל לחטט באף ולקרוא עיתון? ומה לכל הרוחות השחקן הזה עושה עם זוהי? נו, אז מה את חושבת עליי עכשיו? האמת שאני חושבת שאתה די חמוד ואני... היי זוהי. היי חבר'ה. היי. הרמיק, יש לנו פה גורם מעכב ומפריע העונה לשם מקס. אני מבקש ממך להיות מרוכז כדי שנצליח להתגבר על המטרד הזה. רגע, מה יש לו באוזן? אוזנייה? מונדו חורש מזימות. אני אלמד אותך מה זה מזימות. הרמיק, תחזור אחריי במדויק. מלצר! מיקשק תות לכולם על חשבוני. בשבילי לא. מה יש לך, מקס? אני פשוט לא מבין למה את מסתובבת עם השחצן הזה. מאיפה אתה יודע שהוא שחצן? אתה בכלל לא מכיר אותו. את בעצמך אמרת. זה בסדר, זוהי. מקס עוד ילמד להכיר אותי. זוכרת מה את חשבת עליי בהתחלה? בריידן שמיידין, לא היית צריך להתעסק עם המונדו שלי. בהתחלה היא חשבה שאני קצת שחצן, אבל... הלו, אני לא שומע, אתה נשמע מקוטע. הלו? הלו? איפה הייתי? כן, בהתחלה היא חשבה שאני קצת שחצן, אבל... עכשיו היא מעריצה אותי. מעריצה? אל תגזים. ברור שאת מעריצה אותי, הרי כולם מעריצים אותי. אני לא, וגם סני וג'ימבו לא. מה? גם אתם לא מעריצים אותי? אני מדען. אני לא כל כך מתעניין בטלוויזיה. אני מעריץ רק גיטריסטים. מונדו, הלפ! אוי ואבוי, אני חייב לעשות משהו. חבר'ה, איך אתם יכולים שלא להריץ את הרמיק בריידן? מונדו? תראו את השיניים, לבנות, מושלמות, בלי טיפת לכלוך. והריבועים בבטן, כמו קוביות, בפרופורציה נהדרת. והבלורית, הבלורית היפה ביותר שנראתה אי פעם. מה? פאה? מזמן לא נהניתי ככה.
ונעבור לשערוריה האחרונה בעולם הבידור. מסתבר כי הפאה היא לא הזיוף היחידי של מר בריידן, שהשתמש גם בסט של שיניים תותבות, איפור כבד ושרירי בטן מלאכותיים. זהו אם כן המראה האמיתי של הרמיק. אכן תמונות קשות? נו, זוי, אז מה את חושבת על הרמיק בריידן האמיתי? אני לא יודעת. אולי תשאל את אחד המעריצים האמיתיים שלו. הרמיק? מונדו, אני מצטער על הכל. אין לך על מה להצטער, מונדו. באמת? אני הוא זה שצריך להודות לך. אחרי שנחשפה התרמית, קיבלתי פנייה מהיפים והמקמקים. היפים והמקמקים? הם מתים על הלוק המקורי שלי והציעו לי תפקיד מרכזי בתוכנית. באמת? והכל בזכותך, מונדו. אתה עזרת לי לגלות לכולם ולעצמי את הרמיק האמיתי. אם אתה רוצה, אתה יכול לבוא איתי. תודה, הרמיק. אבל מקיאוולי הסכימה לקבל אותי בחזרה אני מוכן לחתום איתך על חוזה ארוך טווח בתור החבר הרשמי שלי, כולל פנסיה ואפשרות לקידום. הרמיק, הראש אומר כן, אבל הלב אומר... מונדו? הבנתי. ביי, מונדו. איפה אתה, יצור ביבים? לשירותך, גברתי!